בסרטון הזה אנחנו הולכים להתרכז בקרן בשם VC Properties. אנחנו הולכים לדבר על הגרף של המניה, על הדיבידנד, על איך אפשר לעשות כסף מהפעלת חוזה אופציות. במקרה שלי זה חוזה אופציות פוט. למי שכבר מחזיק את VC אפשר לעשות אופציות קול, covered call. מי שלא מכיר את VC, מדובר אחד מקרנות ההשקעה הבולטות, שחקנית בולטת בתעשיית קרנות ההשקעה בנדל"ן. אנחנו מדברים על קרן שיש לה נכסים, יש לה פורטפוליו גדול בתחום הגיימינג, כל מיני קזינואים של MGM, ש-MGM מפעילה, יש לה את הווניטיאן אני חושב. קיצור, אני אשים לכם את הלינק לגבי הפורטפוליו שלהם, סתם ככה נציץ. מדובר על חברה שווי שוק, אני לראות שאני זוכר נכון, 32 מיליארד שווי שוק. פה בווגאס, מה שיש להם, יש להם בכל ארצות הברית, בווגאס. רק בווגאס יש להם את המנדלה ביי, וניטיאן, הרנס, לוקסור, אקסקליבר, מיראג', MGM, גרנד לס וגאס. בקיצור, מדובר בשחקנית בולטת, כמו שאמרתי. יש להם גם מתחמי גולף למיניהם. סתם ככה בשביל להבין מה החברה הזאת עושה. מחזיקה את הנכסים המצוינים האלה. שווי שוק אמרתי 32 מיליארד. בואו נראה קצת נתונים, מה עוד אפשר לראות. דברים חשובים, כרגע היא נסחרת עם מכפיל יחסית סביר של 13. כן, ודיבידנד כרגע נחמד 5.3. השנה האחרונה הייתה קצת חלשה בשבילה מבחינת ביצועים של המחיר של המניה, שינוי של מינוס 6% למטה. למה אני רוצה לדבר איתכם על הקרן הזאתי? כי אני התחלתי להפעיל חוזה אופציות ואני מחפש מניות שאפשר להפעיל עליהם חוזה, וכל חוזה זה כפול 100, אז 100 כפול 31 אנחנו מדברים על הון של $3,000, שזה סביר כי יש מניות שהם כבר מעל ל-100 ומעל ל-200, קשה להפעיל עליהם חוזים, כי הברוקר שלך רוצה שתשאיר שם הון. אם אנחנו רוצים חוזה פוט, אנחנו צריכים להשאיר מ-VC Properties, לכל מניה זה משהו אחר. VC ירצו מאיתנו על חוזה פוט שאנחנו לא קונים כרגע, שאנחנו נגיד, אני הלכתי ורשמתי חוזה על VC לעוד שנה, אז מה רוצים נעילת הון של 30%. אוקיי, אז אני צריך בסך הכל $1,000 לכל חוזה לנהול הון לעוד שנה. ככה זה פנטסטי, במיוחד אם אנחנו מכירים את החברה ואנחנו רוצים לקנות אותה. שימו לב, אני הולך להפעיל חוזה, לא לקנות את החברה ולקבל כסף על זה שאני ממתין. 5.3% דיבידנד, בסך הכל ביצועים השנה לא טובים, ביצועים לאורך הזמן יחסית טובים. עשתה הנפקה פה ב-2017 בערך, במחיר של $13, היום היא על 31, כמו שאתם רואים פה, אוגוסט 2022, נעה סיידווייס, כבר משהו כמו שנתיים. בסך הכל זה לא רע בשביל מניות של להפעיל עליהם חוזים, אנחנו לא רוצים משהו משוגע, אבל אם אנחנו נצטרך לקנות אותה, אני רוצה חברה גם שמחלקת דיבידנדים טובים. כמו שאתם רואים פה, המכפיל כרגע יחסית זול היסטורית. הוא היה פה בגבוה 332, כרגע הוא על 13. דבר חשוב, מעלה דיבידנדים כבר 6 שנים. כן, אתם יכולים לראות את זה פה. 6 שנים ברציפות. אתם יכולים להיכנס לפה עוד ועוד. כן, אתם יכולים לראות, זה היה, ב-2018 זה היה על $0.16, אנחנו על 0.4, כמעט כפול 3 במשך 5 שנים האלה. אז מה שאני עשיתי, אני מכרתי 2 חוזים של חברת VC, וקיבלתי לחשבון $600, שימו לב, 2 חוזים לעוד שנה, וקיבלתי לחשבון $600, בלי להחזיק את המניות. ולקחתי את התאריך, שימו לב פה, לקחתי את התאריך
של שנה אחת קדימה, כדי שאני אוכל לאסוף פרמיה יפה. לקחתי אותה מינואר 2024, אני רוצה חוזה לינואר 2025, 17 לינואר 2025, ומחיר הסטרייק שלקחתי הוא 32. אוקיי, זה אומר קודם כל, אם המניה תרד מתחת ל-32, הוא יכול לחייב אותי לקנות את VC. זאת אומרת, אני כבר רוצה אותה עכשיו, אבל הוא יכול לחייב אותי. הוא יכול לחייב אותי לקנות אותה במחיר 32.5 בעוד שנה. ובזמן הזה, על ה2% שקניתי, הוא ייתן לי $600. קצת יותר מ$600, זה הסכום הזה, בערך 3.2 למניה. כן, אז שמתי בכיס היום על חוזה שיפקע עוד שנה, ואולי מישהו יכריח אותי לקנות את מניות VC. עכשיו, אני לא מחזיק את המניות, הוא משלם לי פרמיה כדי להכריח אותי לקנות אותה במחיר 32.5. עכשיו, למה שהוא ירצה לעשות את זה? למה לעזאזל שמישהו ישלם לי $600 כדי לקנות את המניות האלה? הסיבה היא שהוא רוצה לעשות ביטוח, אני זה שמוכר לו ביטוח. והוא עושה את הביטוח הזה, אם VC תיכנס למצב לבלגן, ועוד שנה תהיה במחיר 25 למשל, הוא יכול להכריח אותי לקנות את VC ב-32.5. אנשים מוכנים לשלם לכם סכומים יפים על זה שתקנו מניות עוד שנה. תשימו מחיר סטרייק ל-25, מישהו ישלם לכם על כל חוזה $65, 0.65 למניה או 0.7 למניה. כן, $75 על כל חוזה, לקנייה של 100 מניות. התנאים לביצוע של העסקה הזאת זה שאתם רוצים להחזיק בנכס הזה מתישהו. תחשבו על זה, אל תעשו את זה על סתם מניות, תעשו את זה על עסקים טובים, חזקים, דיבידנד, עסקים של שנים. אז שוב, אז מה שעשיתי זה חוזה לעוד שנה, פקיעה עוד שנה, ששמה לי בכיס $600 ומשהו, כן, והסטרייק שלי הוא מחיר 32.5. זאת אומרת, אם זה יורד מתחת, הוא יוכל לחייב אותי. אם זה יישאר מעל, פקיעה, ואני משאיר אצלי את $600. אוקיי? כל עוד אתם רוצים את הנכס, זה אחלה של עסקאות. כל עוד אתם רוצים את הנכס. אם אתם לא רוצים לקחת סיכון יותר מדי, פשוט תמכרו את החוזים במחירים נמוכים יותר, אבל הפרמיה תהיה נמוכה יותר. אפשר גם $75 לכל חוזה במקום 300. דוגמה לאיך אפשר לשים כסף בכיס כבר מחר. אלא חברים, עד כאן הדוגמה לגבי VICI Properties, VC Properties.